שלום ברוין קנדיז, אהלן. אהלן, שלום. תעשו קולות של להקה, וואי! תגידו, בני כמה אתם? זו שאלה של דוד זקן, מה אני אעשה? אבל אני חייב להבין את העניין הזה. אני בן 23, דניאל. בן 22, עדיין פינת 3. מינוס 20 וקצת. לכיוון ה... כי אני חייב להגיד לכם, פעם ראשונה שליאון הביא לי את האלבום הזה. כן. אמרתי, לא יכול להיות, זה בטח להקה מה-60s או מה-70s שם, שאיכשהו עבדה עליו. אתם חבר'ה נורא צעירים, בשביל אהוב כזאת מוזיקה. סייקדליק של הסוף שנות ה-60, שנות ה-70. אני לא יודע אם, פעם האחרונה שבדקתי, אני לא יודע אם למוזיקה יש גיל. לא, לא, סתם, אבל איך בחור צעיר של ימינו בכלל מגיע למוזיקה הזאת? חינוך מהבית. זה שילוב של כמה דברים. כן. גם חינוך מהבית, דברים שאנחנו שמענו מגיל מאוד צעיר, וזה גם טעם אישי שככה הרבה יצר של סקרנות ולחקור. יצא נהדר, נורא כיף. תודה רבה. Smile that you ride on the way to the brain. Only one smile that you ride.
אל תלמד אותי כל הזמן.